תמצא לי משהו, תעזור לי, אסף התמוטטות, אני לא יכול יותר. יש לי פה פיות. פיות? תסתכל עליהן, זה פיות? תקוע לי במחסן כזה רומאים. זין. כן, זרוק לי ב... תעשה לי טובה, תביא לי אותם. כן? תקשיבו, חבר'ה. הזמנתי מאחד במחסני התחפושות הכי יקרים בארץ. תחפושת של מה? איפה אנחנו הולכים להופיע? קיסריה. קיסריה. מה עולה לכם בראש? שלמה ארצי. קיסריה, מה עולה לכם בראש? עומר אדם. רומאים, סתומים. רומאים. שימו לב, שלט. בערך בקיסריה הולכים לגבוש את קיסריה. תמונה שלכם, שלושתכם עומדים כמו חיילים רומאים, מסתערים על קיסריה, כובשים אותה, נכנסים בשער הניצחון והקהל. מה אנחנו הולכים לעשות? לכבוש את קיסריה! מה אנחנו הולכים לעשות? לכבוש את קיסריה! תמו אותו לכבוש את הר! אל עמוד, אחי, כולה סטנדר. מכיר שהם הולכים אחורה? אתם צוחקים עליהם, נכון? לא צוחקים. מה זה הסום טומטם? אז תגיד לי, מה זה? הסוס? הדבילי? הזה? מה זה? מה אתם? רומאים! מה אתם? רומאים! לא, אתם שלישיית בערך! שמחופשים לרומאים, שמה אנחנו הולכים לגבוש? לכבוש את קיסריה! מה באנו לעשות? לכבוש את קיסריה! רגע, סגור לי, אני לא רואה כלום. טוב. יאללה. לכבוש! קדימה!